במשך שנים זעקו ארגוני ההגנה על בעלי החיים כי המשלוחים של עגלים וכבשים באוניות מסע גורמים לבעלי החיים סבל רב. היום הארגונים סיפקו את ההוכחה, תחקיר אוסטרלי שמעורר סערה בעולם ומראה באילו תנאים קשים מובלים בעלי החיים למזרח התיכון. גם בישראל צפו בתחקיר, השר גלעד ארדן למשל קרא להפסיק את המשלוחים כמו שהם. נזיר שהתמונות לא קלות לצפייה, והכתבה של חיים ריבלין. חומרים שהגיעו לארגון ההגנה על בעלי החיים אנימלס מאוסטרליה תיעדו ארבעה משלוחים חיים של כבשים מאוסטרליה למדינות שונות במזרח התיכון. בבטן האונייה דחוסים מאות כבשים בצפיפות בלתי נסבלת, כזו שמונעת מרבים גישה למזון ולמים. כך במשך קרוב לשלושה שבועות מטולטלים הכבשים בלב ים בתנאים שחורגים מכל אמנה בינלאומית. במשך כל המסע בעלי החיים אינם יכולים לשכב, מתפלשים בהפרשות של עצמם בטמפרטורות גבוהות במיוחד, כפי שניתן להבחין בתמונות הללו. כל הבעלי חיים שמתנשמים שם בנשימות כאלה מאוד מאוד כבדות, זה בעלי חיים שימותו, הם ימותו ממכות חום. הם מתבשלים תוך כדי המסע, הם פשוט מתבשלים תוך כדי שהם חיים, ובסופו של דבר הם מתים. ואכן, על פי התחקיר ששודר היום בתוכנית 60 דקות האוסטרלית, באחד המשלוחים מתו 2,400 כבשים וגוויותיהם הושלכו לים. גם ההפרשות הוזרמו לים ויצרו זיהום סביבתי משמעותי. התחקיר ששודר היום כבר עורר סערה באוסטרליה, ושר החקלאות שמורה על פתיחה בחקירה. נדגיש, המשלוחים שתועדו בתחקיר לא יועדו לישראל, ואולם פעילים מקומיים מעריכים כי התנאים במשלוחים לארץ לא שונים בהרבה. זו התעללות קשה, העגלים או בעלי החיים הללו מובלים אלפי קילומטרים בתנאים קשים שלא ניתן באמת לפקח עליהם, ואני באמת קורא לשר האוצר וקורא לכולנו לעשות הכל כדי לצמצם את המשלוחים החיים האכזריים הללו, אם אפשר אפילו לבטל אותם. אלא שביטול המכס על עגלים חיים דווקא מעודד יבואנים להביא לארץ משלוחים חיים מכמה מדינות באירופה. משך ההפלגה בין 5 ל-10 ימים. גם מאוסטרליה הרחוקה מייבאים בקר וצון לישראל, משך ההפלגה כ3 שבועות. בסך הכל יובאו לישראל בשנת 2017 קרוב לחצי מיליון בעלי חיים. במשרד החקלאות מציינים כי זו ירידה ביחס לשנים קודמות, וכי הם החמירו את הפיקוח על המשלוחים. בסופו של דבר, ההוראות האלה קובעות מעין רגולציה עצמית. בעצם סומכים על היבואנים שיפקחו על עצמם בלב ים. מה שקורה בפועל זה שההוראות האלה מקבעות את המצב הקיים. אין בהם שום חידוש, הן רק מוכיחות שהסבל הוא חלק בלתי נפרד מהמשלוחים החיים. לא רק צער בעלי חיים יש כאן, אלא חשש ממשי לפגיעה בבריאות הציבור. כשאתה מחזיק בעלי חיים בתנאי צפיפות כאלה, מתפתחים הרבה מאוד וירוסים, הרבה מאוד חיידקים, וכל מיני תתי וירוסים כאלה יכולים בסופו של דבר גם להגיע אלינו. ואכן, בתחנות ההסגר אליהם מועברים בעלי החיים עם הגיעם לארץ, הם מטופלים באנטיביוטיקה, בין היתר נגד מחלות נשימה. בתיעוד שהגיע לעמותת אנונימוס מתחנת ההסגר הסמוכה לאילת, עולה כי בעלי החיים עוברים התעללות נוספת על זו שעברו באוניית המסע. כן, זוהי הצצה אל הצד האפל של תעשיית הבשר, שרבים מעדיפים לא להכיר.